לא, אני מוחק את זה, מחקתי. תמחק את זה. מחקתי. אתה לא מחקת. אני מחקתי. מחק. סתם עובד. מחקתי. באמת? כן. אתה עובד על זה. אני מחקתי. עכשיו תראה לי את זה עוד פעם, נכון? מחקתי. מחק. תפסיק את זה כי מחקת את זה. כן. תפסיק כבר. אני לא מנעצים, מה יש לך? טפה טיפי טפה טיפי טף. טפה טיפי טפה טיפי טף. די כבר. בוא נעשה וידאו לזה, ליוטיוב. טפה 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 טפה